יוסי, העלאת המורל זה דבר מאוד יפה, אפילו אתה אוהב את השיר הזה. אני מת על השיר הזה, והערתי ליורם גאון שבהופעה האחרונה שהייתי בה, הוא לא שר את השיר הזה, והוא היה צריך לשיר את השיר הזה. מה התגובה שלו הייתה? שאני צודק, ולמה לא אמרתי לו קודם, כי זה כבר הופעה שנייה, ושהוא לא שר את השיר הזה, אבל אתה רואה, הדור הצעיר למה אני לא מכיר את השיר מפחד הזה. שאני רואה את התמונות האלה? זה לא מפחיד קצת? זה לא קצת שאננות? לא, לי הפריע שזו הייתה הפקה מיוחצנת לאיזה קליפ, וככה זה שווק. אני בעד להעלות את המורל. אני חושב שטוב שהוא ואחרים הולכים ועושים את זה. אתמול פגשתי במחלקת שיקום בתל השומר את שלמה ארצי, ואני מלא הערכה למה שהאיש הזה עושה. הוא עובר בין הפצועים, הוא בא במסגרת עמותת נותנים תקווה שמסייעת לפצועים שם, והוא עבר בין מחלקה למחלקה, פגש פצועים, דיבר איתם, ואתה רואה מה זה עושה להם ולמשפחות, נגיד כן. ששלמה מגיע, חנן בן ארי ואחרים, ואני רואה במלחמה הזו בכלל התגייסות של אומנים וסטנדאפיסטים, ובמקומות, אתה יודע מה, אני רוצה גם לפרגן לחבר שלי, נדב אבוקסיס, שהופיע במנרה. תראו, להופיע במנרה תחת איום נונטט ללוחמים, בשטח, באמת בשטח שהוסבה עם עמדות וכל מיני כאלה, לבוא ולהופיע שם עם רמקול ולאלתר דבר כזה תוך סיכון חיים, ואני אומר לך באמת סיכון חיים, זה ברמה שרציתי להעלות את הסרטון, אז הצנזורה לא אישרה לי בגלל המיקום שבו זה נמצא. ויש עוד רבים וטובים שעושים את הפעולות האלה. כן, אבל מה עושה סטנדאפיסט שהוא מגיע? יש פה מישהו מקריית שמונה? בדיוק, זה מה שעושה להם. לא, זה מה שעושה להם, הוא מחצור, אז זה מה שעושה להם. רק להגיד מילה טובה על יורם גאון, בשבילי הוא לנצח, יוני לגמרי, במבצע אנטבה, וכשהוא